יאללה, שלום. אוי, באמת! אה, עכשיו התחלנו את הסרטון כי מקודם זה נפל לי, אתם ראיתם? אז יאללה, בואו נתחיל. אונליין. זהו, רגע, אבא. הנה, עשיתי עכשיו אונליין, עכשיו אנחנו יכולים להתחיל. אז יאללה, בואו נתחיל במסע שלנו. כפי שאתם רואים, יש לי מלא כסף. רגע. יאללה, בסדר. לא, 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 לא. טררררם. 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 ניסה, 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 ניסה. אני דדי, דדי. ניסה, ניסה. טוב, אני אחזור לכם מתי שאני אגיע ללוס סנטוס, כדי שלא תחכו הרבה זמן. חבר'ה, ה-GTA אונליין שלנו, עכשיו אני עושה בחזרה אונליין ויאללה, נהנה. טוב חבר'ה, עדיף באמת עכשיו שנהנה קצת ב-GTA הרגיל, ואז נעשה אונליין בחזרה. אז יאללה, הנה פרנקלין, כי יש לי אותו רובים, שאר אין לי. אז יאללה, הנה. פרנקלין, פרנקלין. יאללה, הופה, חזק. אללה, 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 פום, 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 פום. בום, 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 בום. Boom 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 dun dun dun. יאללה בואו נעשה שטויות, יאללה. אני זוכר מה לקחת. רגע, עדיף את ה-RPG. וואלה, בזה אין לי ראיות, אז את ה-RPG. סליחה על הקרפס. סליחה, זה היה בטעות. אללה, אני אצליח. מה? תלה דיין. רגע, אבא. בואו ניקח את הרובה הזה. זה רובה טוב. רגע, אבא. רגע, אבא. אבא, אני רק מצלם את הסרטון וזהו. קטן, יאללה. כן, אבא, אני יודע. אבא, התכוונתי שאני יודע שזה בריא לי. לא, הורגים אותי. וואלה. באמת! לא! יאללה. חזרנו לבית חולים היפה הזה. ראש השנה שמח, קרי רימון. אוי, לי. כמעט.
בוא נראה מה זה, אם נצליח לפוצץ את זה בכלל. נראה לי הצלחנו. כן, הצלחנו. לא כל כך טוב הרובע הזה. בואו ניקח סנייפר. הופה. איפה, יש עוד מישהו. לא, בום. דן. אולי עדיף שנעשה קצת צ'יטים. יאללה, ספרי קפיצה, טה. עשי גם ריצה מהירה, שנרוץ מהר. לא, תרוץ. בא לי מסוק רב. מסוק רב הכי עדיף פה, באמת. יאללה. מה? איך לא פיצצתי אותו? איך הוא לא מת? יואו. אללה. הופה, איזה פיצוץ. לא, תתפסו אותי משטרת. כי איבדתי אתכם. בואו בינתיים נשים את היריות שלנו. היריות המתוקות. יורים, ובסוף עם טילים. משחררים את הטילים. יאללה. וואו, איזה פיצוץ. מה? רגע, אבא. מה, ברגע? לא. יאללה. לא. אבא, אני מסיים את הסרטון מהר. 7 בבוקר. מה? כן, אני שותה. הופה, כמה טילים. נשלח להם פה. לא. מהר, לירות עליהם. מה? למה? מה יש לי? מה? כן. כן, בסדר. טוב, בסדר. כן. חבר'ה, אני אחזור לכם שלי. הרגו לי אותו. ביי. מה אתה עושה? אתה פוסט. הופה. מהר, מטוס קרב. מסוק קרב. הופה, מסוק קרב על ההתחלה. מסוק קרב על ההתחלה. חלה. ההתחלה.
هلا ادخل. ولا لا. اوه the بيتزوت بامت. اوبا the بيتوتي توتي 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 بيتوتي بي توتي بي توتي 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 توتي